חדשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את טאג האינסטגרם, כי מי שלא יודע, לערוץ יש במיוחד בשבילו אינסטגרם. את האמת שאין לי אינסטגרם אחר, יש לי פשוט את האינסטגרם של הערוץ, כי אני בעצם רוצה שתראו הכל, כל מה שאני פשוט אוהבת, אני אוהבת לצלם, ואני רוצה להראות לכם ולהתקין אתכם בכל דבר שקורה איתי, אז זה אחלה אפשרות. אז אם אתם לא עוקבים אחריי, תעקבו אחריי, השם שלי יופיע ממש כאן על המסך, קוראים לי בעצם מיכל מטזוב, אבל באנגלית זה נשמע ככה, אבל בעברית אני מיכל מצוב, למי שלא יודע. אז כן, אז בוא נתחיל בטאג. כמה עוקבים יש לך באינסטגרם ואחרי כמה חשבונות את עוקבת? בואו נראה, אני אכנס עכשיו ואראה. אז יש לי 927 עוקבים ואני עוקבת אחרי 54 חשבונות. מה עם שלושת החשבונות האהובים עליך באינסטגרם? אז החשבון הראשון הוא של אחותי אימבל, היא בת 18 למי שלא יודע, ויש לה אחלה תמונות, באמת יש לה תמונות ממש מקצועיות ואומנותיות, ואני ממש אוהבת את איך שהיא מצלמת והדברים שהיא מצלמת, קוראים לה אימבל מטזוב, מחובר כזה, וכן, אז תעקבו אחריה. והחשבון השני הוא של ביוטי גורו, שקוראים לה מישהי שאני מאוד אוהבת, אתם בטח כבר יודעים את זה, כי קוראים לה, איפה זה? הנה, מייגן רוזט, גם זה מחובר, יש לה סגנון מאוד מגניב, כאילו כל התמונות שלה זה קונספט של לבן, אז כל תמונה אתם תראו לבן. אני ממש אוהבת את זה, היא עושה את זה גם מאוד מאוד מקצועי. והאחרונה חביבה שיש לה תמונות מאוד מזכיר תקופה ישנה כזאת, מאוד אג'י כזה, לא יודעת איך להסביר, אבל קוראים לה הלו קייטי XO, שגם אותה אני מתה עליה, ביוטי גור מדהימה. אז כן, מהי התמונה הישנה שהעלית ומתי העלית אותה? בוא נראה, בוא ניכנס לאינסטגרם שלי. השנה ביותר, וואו, צריך להיות מלפני השנה. אני זוכרת איזה תמונה העליתי. הנה, אז העליתי את התמונה הזאתי, אתם בטח תראו אותה עכשיו על המסך, ואני רשמתי מיכל זו אני וזהו שמי, כן. זה היה אז, באותה תקופה, כאילו מלפני כמה זמן זה היה, פתחתי את האינסטגרם לא מזמן. אז התמונה הזאת הייתה התמונת פרופיל שלי, אז, כן. ואני העליתי אותה לפני 12 שבועות. מהי התמונה החדשה שהעלית ומתי העלית אותה? אז כן, בואו נראה. האמת שרציתי עכשיו לעלות תמונה, אבל אני רוצה לעלות תמונה של הסרטון הזה, אז כן. אז זאתי התמונה, בטח אתם תראו אותה עכשיו על המסך. זאת התמונה הכי חדשה שהעליתי אותה, אתמול לפני 19 שעות. את עורכת את התמונות שלך באינסטגרם? אם כן, מהי התוכנת עריכה אהובה עלייך? אז כן, אני עורכת את התמונות שלי באינסטגרם עצמו, יענו במה שהם מאפשרים לנו, או שגם יש לי כל מיני דברים אחרים, תוכנות אחרות. אז התוכנה העיקרית שאני משתמשת בה זה אינסטבוקס, ואני גם משתמשת בפוטו קולאז'. כל כמה זמן בערך את מעלה תמונה? אז האמת שאני מעלה לפי החשק שלי, אני יכולה להעלות לכם יום אחד משהו כמו 6 תמונות, ואז יום אחר להעלות לכם 2 תמונות, ואז יום אחר... האמת שלא יוצא שלא העליתי ביום. תמיד אני מעלה, תמיד. אני מעלה המון, זה בטוח. כמה פעמים ביום או כל כמה זמן את נכנסת לאינסטגרם? אז אני נכנסת המון לאינסטגרם, אני נכנסת יותר לאינסטגרם מאשר לפייסבוק, אז אני גם מעדכנת יותר באינסטגרם, נראה לי בערך כל כמה זמן שיוצא לי להיות בפלאפון, נגיד מעל ל-15 פעמים ביום נראה לי. מה את מעדיפה? אינסטגרם, טוויטר או פייסבוק? אז פעם הייתי ממש מכורה לפייסבוק, אבל עכשיו אני ממש מכורה לאינסטגרם. טוויטר אני לא משתמשת, אז אינסטגרם ניצח אותם. את משתמשת באינסטפולו? לא, כדאי לי להשתמש בזה. מהי התמונה האהובה עלייך שהעלית לאינסטגרם? וואו, זאת שאלה קשה. טוב, אז התמונה הכי אהובה עליי שהעליתי לאינסטגרם, נראה לי זה התמונה עם אחותי האל, פשוט, הנה, פשוט ממש אהבתי את האפקט שבחרתי וגם ניהלנו את הפילטר, וכן, סך הכל יצא נחמד. האם יש לך פרצוף מסוים שאת עושה בתמונות? האמת שלא, אני פשוט מחייכת, או שאני מצלמת כל מיני דברים, לרוב זה אוכל או דברים יפים.
יפים, דברי נוי כאלה. צלמי עכשיו תמונה ועלי אותה לאינסטגרם. אה, רעיון טוב. בדיוק מה שרציתי לעשות. ונעשה איזה פילטר מגניב. האמת שיצא לי תמונה ממש מכוערת. נעשה שחור לבן, מרוב שיצא מכוער, נעשה שחור לבן, זה יציל את הכל. אז כן, אז הנה, ומה אני אכתוב? נראה לי אני אכתוב טאג האינסטגרם. טוב, אז כתבתי, ואעלה, וטלאם, טלאם, טלאם, זהו, שאני אעלה. אה, זה אלה כבר, זה אלה את זה. טוב, אז כן, אז... מה אני באה לעשות לייק לעצמי? מי עושה לייק לעצמו? בקיצור, או, כבר לייקים, יפה. אהבתי. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!